אבל מצד שני, אני גם מבין שזה לא משנה. כי אם אני אומר לו, אני עכשיו חייב למצוא למה אני מדבר איתה. חייב למצוא, רוצה לדעת באופן מוחלט. הוא אומר, חייב לדעת. אוקיי, מה אתה, מה אתה, אתה בטוח במשהו? לא יודע, אז מה השאלה? אין שאלה. אני מבינה בנקודה. מצד אחד זה לא משנה בכלל. זה לא אכפת לי מדבר איתך, לא מדבר איתך, יש משמעות, אין משמעות, לא מה זה מעניין. מצד שני, אבל מצד שני, כאילו, כשאמרתי אין סיבה למה אני מדבר איתך, הכוונה אין סיבה מוחלטת. ברור שיש סיבה. כי את שאלת, כי קבלנו, כי בנו, כי עשינו, יש סיבות, מלא סיבות. אבל למה בכלל הסיבות האלה קיימות? למה? מי צריך אותן? אבל נמצא עוד סיבות. אבל למה אלה קיימות? נמצא. למה בסוף? בסוף לא נמצא. אבל אני יודע את זה, לכן אני לא מחפש את זה. אתה מבינה? אני יודע שבסוף יש כלום. כאילו, כמו שאת רואה קיר, אני רואה את הכלום שאחריו. את רואה, את רואה את הקיר, אני רואה מה שיש מאחורי הקיר. אתה מבינה? את רואה עד לפה. אני רואה מה אחורה. עכשיו, אני רואה שבסוף אין שאלה. אז אין שאלה. אז אני לא מחפש את התשובה המוחלטת, כי אין שאלה. מבינה? מה אני מנסה לומר? אני מבינה, כאילו, אתה... את רוצה שאני אתן לך תשובה מוחלטת. אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? אין תשובה מוחלטת. כל טיעון שאתה... לכל שאלה, מה ששאלת קודם, כלב ובן אדם, אין תשובה מוחלטת. כל שאלה שתשאלי, תמיד יבוא מישהו ויגיד לך, אני אוכיח לך הפוך, עדיף דווקא הפוך. תמיד מישהו יבוא ויגיד, אני אוכיח לך דווקא הפוך יותר טוב. אז אם ככה, זה כבר שיהיה שאלה, איך אתה פועל בתוך כל הנפרדות הזאת? זה מה שהיא שאלה קודם, לא? נכון, זה מה שהיא שאלה בסוף. זה תמיד בסוף שואלים את זאת שאלה. אז אני מסביר לך, שאת שואלת, נכון? זה מה שהיא שאלה? את זוכר מה שאלה? אז אני מסביר לך, תקשיבי. את שואלת, איך בסוף אני אקבל החלטות, נכון? איך אני אפעל? מה אכפת לך את תפעלי? מה זה ידע לך? איך פעלת עד היום? עדיין באמת שיש אלוהים בחוץ. אז תאמין לי שיש אלוהים בחוץ ותמשיך לחיות. מה כאילו, מה זה משנה? וההחלטות שקיבלת עד היום הן טובות? את גם לא יודעת. מה את יודעת? אולי ההחלטות שקיבלת עד היום הכי גרועות. אולי עם כל דבר שהיא החלטת, אם יושא הפוך, אולי הלך יותר טוב. מה את יודעת? אבל הגעתי לשביעות הרצון הזאת, כמו לאכול אבטיח. אבל אם הגעת לשביעות הרצון הזאת, אז מה אכפת לך איך להמשיך לחיות? מה זה תדעת? בתחומים מסוימים, הגעתי לשביעות. בתחומים מסוימים, הגעתי לשביעות הרצון הזאת. אבל בתחומים אחרים. אני רוצה שתסבירי לי את השאלה. את אמרת איך לחיות בנפרדות, נכון? תסבירי לי את השאלה. לפי איך מה... מה את רוצה? איזה סוג תשובה את רוצה? שמה אני אגיד לך? את רוצה תשובה? תפעלי לפי השכל שלך. אז למה לפעמים, או, כאילו זה מצליח, ולפעמים יש נושא שהוא תקוע? מה מצליח? כאילו בזוגיות אני תקועה, ובעבודה מצאתי. למה יש לי ידיים ואין לי כנפיים? מה זה למה? למה אני נמצא במדינת ישראל ולא בארצות הברית? מה זה למה? למה יש לי אוזן כזאת ולא אוזן משולש? יש לאריה אוזן אחרת, למה לי יש אוזן כזאת? יש צורה כזאת, יש צורה כזאת, מה זאת אומרת למה? ואם היה כך, הייתי אומרת, ולמה זה להפוך? אז פשוט להיות אפתי. אני רוצה להיות אפתי, רגע, את שאלת שאלה. אני מנסה להבין את השאלה, מה זה השאלה? מה את מצפה, מה רצית, שמה יהיה, שיהיה לך הכל מושלם? אין הכל מושלם, אמרנו את זה קודם, לא? אין הכל מושלם. את אומרת לא, אז למה זה לא מושלם איך שאני רוצה? כי זה איך שאת רוצה, זה כבר יהיה מושלם ואין מושלם. אז להגיד תודה לאל שיש לי רק עבודה וזהו? למה להגיד תודה לאל? על מה להגיד לו תודה? מה את רוצה ממנו? מה הוא פנה אלייך? בדיוק, אז לא לעשות כלום. אמר לך, אני רוצה תגידי לי תודה. אז לא לשאוף גם למשהו. את רוצה לשאוף? בא לך לשאוף? תשאפי. תביני, יש אחדות, אבל יש לך רצון לאכול? יש, בשביל להשיג אוכל צריך לעשות משהו, אז את עושה משהו. יש לך, בכל מקרה מוטבעים בך רצונות. כאילו, יש דברים שאת יודעת כי לימדו אותך, ויש דברים שאת יודעת כי את יודעת, בסדר? נגיד, לאכול את יודעת שצריך. גם לא היו מלמדים אותך, היית מחפשת מזון. בסדר? המשמעות של ההישרדות השתנתה בעקבות מה שלימדו אותך. אבל זה שאת רוצה לאכול, זה את יודעת שאת רוצה לאכול, לא צריך ללמד אותך שאת רוצה לאכול. עכשיו, איך לפעול? לפי מה שאת יודעת. יש לך רצונות. תנסי לממש אותם. אבל אל תחשבי שאת יכולה לממש אותם באופן מוחלט. אין אופן מוחלט. אז אם ככה, אני יוצאת עכשיו...
אני מנסה לממש את הרצונות שלי, נגיד רצון... כמו קודם, היה לך קודם רצון, אתה רוצה אותו, אתה רוצה אותו, אתה רוצה אותו. לא משנה אם. מה? אז גם לא משנה אם יהיה להתחתן. נכון, זה גם לא משנה מה תוכלי. גם נכון. זה משנה מה תוכלי? אז כאילו... זה נכון רגע, זה נכון רגע. זה משנה מה תוכלי? לא. זה גם משנה מה תתרימי, תתחתני. נכון. נכון, זה באמת ככה. אלא מה? שבכל זאת זה משנה האם בכלל תוכלי. גם זה לא משנה. ובכל זאת אתה... ובכל זאת, ובכל זאת, זה לא משנה באופן מוחלט. זה כן משנה באופן יחסי. כי בכל זאת אם את רעבה את אוכלת, ולכן את מחפשת את הזוגיות הכי טובה. נכון. זה לא סותר. אלא מה? שאת לא חושבת שזה יהיה טוב באופן אינסופי. כי באופן אינסופי אין, וגם אין צורך. נכון. מסכימה איתך על זה. זה מה שאני אומר, אז מה השאלה? אז איך אני מגיעה למצב שאני יכולה למצוא את המשהו, איך שאתה הקדמת את זה, שבאופן יחסי... איך את מוצאת אותו? באמת היחסי... הוא תמיד יש לו. כאילו, אתה הקדמת את זה עכשיו, טוב יחסי. באמת היחסית שהוא טוב. מה זאת אומרת איך את מוצאת אותו? איך אני מגיעה למצב שאני יכול, כאילו, במציאות, נגיד, למצוא מישהו שיהיה לי באמת היחסית, שיהיה לי את הזוגיות הטובה. כמו כל נושא אחר בעולם. אם עכשיו היית רוצה להגיע לחיפה, דוגמה, איך מגיעים לחיפה? איך מגיעים לחיפה? יש מסלול, דרך, נכון? אבל אם נגיד את רוצה לייצר נעליים, את הולכת לגוגל, איך מייצרים נעליים, נכון? את רוצה לבנות מטוס, איך בונים מטוס, נכון? את רוצה למצוא מישהו, איך מוצאים מישהו? כתוב לך איך לעשות, הולכים נפגשים, מכירים, כל הסיפור הרגיל. לא, אני לא חדש לך בשום נושא. את רוצה להכיר מישהו? תגדיל את הסיכויים שתפגשי אותו, כל שאר הסיפורים, הדברים הידועים, זה לא, אני לא חדש לך בשום דבר. זהו, זה בסדר מה לחדש לך, כאילו, אתה מבינה? זה יש אנשים שהסבירו לך איך מכירים מישהו, מוצאים, הולכים, מחפשים, מכירים, דייט, כל הסיפור. תגידי לו ככה, אני דחקה, כל הלום. כן, ואני יודע שזה במסגרת האמת היחסית, כאילו... רק אני חושב שאם יהיה לך טוב מבפנים, אז גם זה שחרר לך לחץ. ואני צריכה את לא צריכה כלום, רגע, אתם מה אנחנו מוצאים? כאילו, זה כמו מישהו יגיד, טוב, אחרי שהבנתי את זה, אז איך אני שותה חלב? אתה לך המכולת, קונה חלב, מה זה איך אתה שותה חלב? מה ציפית? תשאיר לך פה מהעץ, יצמח חלב. אין עץ, אין לא צומח חלב מעץ, צריך ללכת לקנות חלב. הבנת? ואם אין חלב המכולת, אז אין. ואם אני רוצה בכל זאת, צריך ללכת למקום אחר. ואם אין מקום אחר, אז אין. זה, יש צמצום, מגבלה, מוגבלות. אתה גם לא יכול לעוף באוויר עם כנפיים, אין לך כנפיים, מה תעשה? זה מוגבל. אין, דפקו אותך, אין לך כנפיים, מה תעשה? אז אתה אומר שלחיות את הצמצום, אתה אומר? כן. את אומרת, אבל אני לא רוצה. אני רוצה זה. אני מסביר לך, את רוצה זה? תבדקי ברמות, כאילו, את רוצה את המושלם, שלא יחצר לך שום דבר, שתרגישי שאת עפה באוויר, ושתרגישי שאת... את רוצה את המוחלט? אין בעיה. תהיה אמיתית באופן מוחלט, תראי שלא יחצר לך שום דבר. אין בעיה, את רוצה מוחלט? אני מסביר על דמך. מה אני מחדש? תביא לו משהו פשוט. הדבר הזה שאין שלמות בעולם, זה הרבה אנשים לפני אמרו אותו. דבר ידוע. אבל העניין הוא שאף אחד לא מכיר גם את הצד שלהם צורך לחפש שלמות. לא כולם, הרבה אנשים יכולים לספר לך. כולם אומרים לי כל הזמן, על די את מחפשת משהו שלא קיים. זה נכון, זה מה שאמרתי, כולם אומרים את זה. אבל אף אחד לא מסביר לך שאת לא צריכה לחפש בכלל. כולם אומרים את לחפש משהו שלא קיים לך, ואולי קיים, אולי כן קיים. אבל תסתכלי, הבן זוג שאת מחפשת, תגדיר אותו איך שאת רוצה, הוא קיים, 100% קיים, מה שאת רוצה קיים. למה אני יכול להתחייב לה שקיים? כי היא רוצה משהו מוגדר, וכל דבר מוגדר קיים. לא בטוח שאת תמציא אותו, אבל הוא קיים. האם קיימת אופציה שאת תמציא אותו? גם קיימת אופציה שאת תמציא אותו, אבל לא בטוח שכרגע את באופציה שאת תמציא אותו. כל בן זוג שתגדיר איתו, תיאורטי, קיים, הכל קיים, מה את רוצה? מישהו זה, קיים. וגם זה קיים, ורק זה קיים. מה שאת רוצה קיים. האם יש לך אפשרות למצוא אותו? יש אפשרות שתמצאי אותו. האם יש אפשרות שלא תמצאי אותו? יש אפשרות שלא תמצאי אותו. אין אפשרות שהוא לא קיים. אין אפשרות שהוא לא קיים. מוכרח שהוא קיים, כי כל האפשרויות קיימות, אז מוכרח שהוא קיים. האם יש אפשרות שתמצאי אותו? יש אפשרות שתמצאי אותו. אבל האם מחויב שתמצאי אותו? לא מחויב שתמצאי אותו.
בטוח שהוא קיים, ולא בטוח שתמצאי אותו. כי בטוח, בטוח שהוא קיים, וגם בטוח שיש מצב שאת לא מוצאת אותו. נכון. בטוח, כאילו, בטוח שיש אופציה שאת מוצאת, בטוח שיש אופציה שאת לא מוצאת. עכשיו, כולם מסבירים שאין שלמות בעולם. אבל אני מחדש לך את המקום שבו אתה מוצא מענה לחיפוש השלמות. איך אתה רוצה מענה לחיפוש השלמות? אתה רוצה שלמות? תחפש בשלמות, תהיה אמיתי בשלמות. אם תהיה אמיתי בשלמות, אתה לא תדע שום דבר באופן מוחלט, ואז לא תחפש את השלמות. כי לחפש שלמות זה עצמו צמצום. אתה מגדיר, הנה זה שלמות, זה חיסרון, אני רוצה שלמות. אתה רוצה שלמות, אין בעיה. תצמד לאמת בשלמות, ואז אתה לא, באופן מוחלט, ואז באופן מוחלט אתה לא תחפש שום דבר מצומצם. אני כאילו מוסיף את המקום של אין שאלה. זה שאין תשובה הרבה הרבה איזה מגיעה של שלמות היא כבר סותרת את החיפוש הזה. נכון. זה מה שאתה... תגיד, אני מחפש... לא. זה עוד הסבר למה אין שלמות. מישהו יגיד לך, את יודעת למה לעולם אתה מושלת? כי לחפש את האושר זה נקרא להיות בדיכאון. זה אנחנו כבר יודעים, את ההסבר הזה אנחנו יודעים. לא, אני אומרת שברגע שאתה מגדיר את שלמות, אז כבר סתרת את עצמך. אתה מחפש מה זה שלמות? כי צמצמת. כן, אבל אני, מה אני מחדש, מה אני מוסיף לכל הברדק שיש פה בעולם? אני מוסיף עוד משהו, אני אומר, הכל נכון, אבל אתה רוצה פתרון לזה שאתה מחפש שלמות, יש פתרון. הפתרון הוא תהיה מדויק באופן מוחלט. אבל מוחלט זה מוחלט, זה לא 99.99, זה לא עובד. זה מוחלט, צריך מוחלט. עכשיו, אם אתה אומר, מעכשיו אני מוחלט, בשנייה אחת אתה נעלם. כי אתה לא יודע שום דבר באופן מוחלט. כי אם אתה אומר, אני עכשיו רוצה להיצמד לאמת עד הסוף, אתה משתתק. כי אתה לא בטוח בשום דבר. אז אתה נגמר לך כל השאלות. זה מה שאני מסביר. את מבינה? ממש עכשיו, להפך, חזרתי עוד למצב הרבה יותר גרוע מהמצב שהייתי. הרבה יותר גרוע? כן. אוקיי, אז... מה זאת אומרת הרבה יותר גרוע? מה הכוונה? כי את עוד פעם מצפה להגיע למשהו. ועכשיו בכלל כבר... אני פה אמור להרוס לך את הציפייה, להסביר לך שלעולם את תקבלי את זה, אבל להסביר לך שגם לא צריכה את זה. שניהם נכונים. אני אמרתי לך, נגיד עם עבודה זה יסתדר לי. מה לא מסתדר לך? עם עבודה. אוקיי, מה יסתדר לך? היה לי חיסרון גדול לזה. לפרנסה, ומצאתי פרנסה גם שאני יכולה לעבוד בה, כאילו שעוד אני מסתדרת איתה. אוקיי, אז איפה לא מסתדר לך? מה לא מסתדר לך? אז עכשיו אני אומרת, יש לי חיסרון אחר, יש לי חיסרון של זוגיות. ואם לא על החיסרון של זוגיות? אז על החיסרון אחר. על החיסרון של משהו אחר. בסדר, אני... משהו אחר אני מוצאת. כן, מוצאים. תחפשי לי אחד בעולם, שומע לי חיסרונות.